מדרש אומר, שיודע היה שלמה המלך בארץ ישראל, אדמה של ארץ ישראל, אז האדמה הזאת, יש אדמות שחוץ לארץ, שהן מיוחדות, שאפשר לזרוע בהן, זה זנים מיוחדים של פירות. וארץ ישראל, ראי דמותה מכל הארצות, אז המדרש אומר ששלמה המלך היה יודע כל פיסת אדמה, היה יודע, אם אני חופר פה, אז מפה יש איזה זן מיוחד של אדמה שמגיע עד קוש, שפה אם אני אזרע את, את הזרע שזורעים בקוש, אז הוא יצמיח פה, מצמיח ישוע, יהיה פה... הספלורה. יהיה פה, זאת אומרת, זה יצמח טוב כמו שזה צומח שם. זה יקבל משם. זה שלמה המלך, כן. זה יקבל, זה כמו... אגרונום, אגרונום. היא יודע, כל חוט וחוט בקרקע. היניקה פה בקרקע היא, זה למה? כי כל הארצות יונקות מארץ ישראל. אז היניקה של שם, זה מהחלקת אדמה שפה. תזרע פה, אתה תצמיח מה ששם הצומח טוב. ככה שלמה המלך היה יודע. למה באמת לא היה ככה? האם ככה? אז בירושלים, אז שלמה המלך היה יכול לזרוע את כל הזרעונים שהוא היה רוצה. למה הוא לא היה... זורע, אז כתוב בגלל, כמו שהגמרא אומרת במסכת פסחים, מפני מים פירות גינוסר בירושלים. שלא יגידו עולי רגלים. כדי שעולי רגלים לא יגידו, אילו לא באנו לפה אלא רק בשביל לאכול מהפירות האלו המתוקים, דיינו. ונמצא שהם היו עולים שלא לשם שמיים. פירות. כן, ככה נמצא שהם היו עולים שלא לשם שמיים. אנחנו צריכים שתהיה עלייה לשם שמיים. ולמה צריך שתהיה עלייה לשם שמיים? בגלל שכתוב ש... כשהם היו עוזבים את הבתים שלהם, עוזבים את השדות, הם היו עוזבים הכל. אז הגויים, המדרש מביא, היו רוצים לשדוד את, את הבתים שלהם. אומרים אלה, מתי אלה יעלו ואנחנו נשדוד. ויש להם מצווה לעלות, אנשים, נשים, טף, כולם היו עולים. הבתים היו נשארים ריקים. אלה הגויים היו מחכים מתי יבוא הזמן הזה. אז הם היו צריכים לעלות לשם שמיים. כתוב, אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס, אלא הביאו כעבדים המשמשים את הרב שלא על מנת לקבל פרס, ואז אתה יודע מה אתה תרוויח? ככה מבאר המדרש שמואל. ויהי מורה שמיים עליכם, יהיה עירת שמיים על הפנים שלך, יהיה אנשים יפחדו ממך. ויהי מורה שמיים עליכם, זה יהיה, זה בתור שכר, אתה תקבל את זה. זה אם אתה תעשה מצווה לשמה. אז הם צריכים הרי שיהיה להם מורה שמיים, שאנשים יפחדו מלקחת להם את כל הרכוש שלהם, אז הם צריכים לעשות את המצווה לשמה. ואם יהיה פירות מתוקים בירושלים, אז הוא עושה את המצווה לא לשמה, הוא הולך לאכול פירות מתוקים. ואז הגויים עלולים לשדוד. והתורה אמרה ולא יחמוד איש את ארצך בעלותיך לראות את פני השם אלוקיך. לכן, אז לא היו פירות מתוקים שם. לכן כתוב ש... שמחתי ואומרים לבית השם נלך. אז כתוב, ירושלים הבנויה, כעיר שחוברה לה יחדיו. ירושלים הבנויה היא כמו עיר שכל האדמות בכל העולם חוברה לה יחדיו. כולם מחוברים אליה, ואני יכול לזרוע בירושלים את כל סוגי הירקות, כמו ששלמה המלך היה יודע. אז למה באמת אין? ששם עלו שבטים שבטייה, והם צריכים לעלות להודות לשם השם, לא בשביל לאכול מהפירות המתוקים האלו. אז לכן, אפילו שירושלים הם כעיר שחוברה לה יחדיו, אבל לא היו יודעים לזרוע את, לא היו את הפירות המתוקים האלו, שלא היו חמי טבריה בירושלים, כדי שהעלייה תהיה לשמה. היה השבוע, יש הפטירה של רב אחד, שכחתי את השם שלו. על כל פנים, כשהוא נולד, ההורים שלו היו כבר מבוגרים. מה היה הסיפור שלו? אבא שלו, השם שלו היה רבי אברהם, לאבא שלו קראו רבי אפרים. ורבי אפרים הזה התאלמן מאשתו. לא הייתה אישה מבוגרת, התאלמן. טוב, הלך לבית של הרב העיירה בשביל לשאול אותו מה לעשות עם הסדר של הקבורה והזה. בבית של הרב העיירה אז גדלה נכדה שלו. הנכדה קראו לה רוידה. זה אולי שם של רוזה או משהו כזה, אבל רוידה ביידיש, ככה הם היו קוראים לה. הנכדה הזאת התייתמה מההורים שלה, הייתה יתומה, הייתה צעירה, ולא מצאו לה שידוך, הסבא לקח אותה אצלו לבית, ההורים שלה מתו, לקח אותה אצלו לבית, גידל אותה.
וכל שידוך, כל הצעת שידוך שהייתה עולה, נופל. לא זה, לא זה, לא זה. אותו יום, הסבא, כאילו הרב של העיירה, כבר היה מאוד כאב לו. אמר, הבן אדם הראשון שיכנס לפה, והוא רווק, אין לו אישה, את מתחתנת איתו. כמו יפתח. ועל המזל שלה, נכנס אותו אלמן. נכנס רבי אפרים הזה. הוא נכנס, שואל את הרב של העיירה, כמה דברים על קבורה של אשתו. טוב, ענה לו, אמר לו שכשאחרי שהוא יקום, אז שיבוא אליו, הוא רוצה לדבר איתו. הוא הלך, ישב שבעה, אחרי השבעה, מעבר לשמחה, מה אתה רוצה? בא לרב, אז הרב שואל אותו, מה הוא אומר? הוא אומר לו, אתה שואל אותי, אני מסכים, אבל צריך לשאול אותה, נשאל את הנערה, מה היא אומרת? שאלו אותה, לא תגידו לי מה אתם נורמלים, אני צריכה להתחתן עם איזה אלמן כזה, מה פתאום, לא רוצה. אז אמר לה הרב, הסבא שלה, מה את מפחדת, שאת שלא יהיה לך ילדים, כולי גובר מבוגר, אני מבטיח לך שיהיה לך דורות ישרים מבורכים. אז היא הסכימה, קיבלה. טוב, התחתנו, שעה טובה ומוצלחת, יצא מאבל ליום טוב, עשו שבעת ימי המשתה. הוא, רבי אפרים הזה, היה לו בית מרזח, הוא היה סוחר את הבית מרזח מהפריץ, ואנשים, הגויים היו באים, שותים שם בטף ובטט, שותים, ונותנים לו את הכסף שלו. כך היה עושה כל השנה, בפסח, אז הוא היה, זה יין שרף, זה חמץ, אז הוא היה מוכר את זה לאחד מהגויים. והיה קבוע, העסק שלו שם היה מבורך, קבוע, היה משלם לפריץ, הפריץ היה מרוצה, הגויים שם היו מרוצים, כולם מבסוטים. לימים, נכנס לשם איזה כומר, שונא ישראל. הכומר לא יכל לראות איך היהודי הזה מלעשר. תמיד היה דורש להם בכנסיות שלהם, היה דורש, זה עבירה, מי שמפרנס את היהודים, אסור להתפרנס, אסור לפרנס אותו מהכסף שלנו, אנחנו מפרנסים אותו. אל תלכו לשם, וסופו יורש גיהינום, מי שמפרנס את היהודי, הוא גורם לעצמו, מעמיק לעצמו גיהינום, הוא משגע אותם, אבל זה לא היה עוזר, אנשים היהודים, בן אדם הזה ישר, מה הקשקושים שהוא קשקש? טוב, שנה אחת, כבר היה כמה שנים שלא היה להם ילדים, שנה אחת, הכומר הלך לגוי שתמיד הוא רגיל למכור לו את החמץ, שיחד אותו בסכום כסף גדול, את אותו גוי, גם אצל הגויים, זה רק הם המדברים, רק זה עוזר. שיחד אותו, נתן לו כסף גדול, אמר לו בשום פנים ואופן, אתה לא מסכים לקחת ממנו את המחירה, שיפסיד הכל. טוב. ולשאר העיקרים, אמר להם, אוי לא ואוי לנפשו מי שיסכים לקנות ממנו את החמץ, לפני הפסח. ערב פסח, הוא רב אפרים הזה, כבר כל משעה מאוחרת, מיד רץ לגוי, אומר לו, בוא נעשה את המכירת חמץ. אמר לו, לא, השבוע היום אנחנו לא עושים מכירת חמץ. אמר לו, למה? כל שנה אנחנו עושים. לא, השנה אני לא יכול. אולי תלך למישהו אחר. לא, אני אוסיף לך, אני מכניס לך משהו, אולי לא רוצה בשום אופן. ראה שהוא כזה עיקש ופטלטול, לא מוכן. טוב, עזר אותו, הלך. יש הרבה חמורים שם, הלך לעוד איזה חמור אחר. דופק בבית של השכן שלו, גם כן, לא מוכן בשום אופן. לא מוכן, לא מוכן, לא מוכן, לא מוכן. הוא אומר, מה, אוטוטו, הוא יעבור על מה שהתורה אמרה, לא יראה ולא ימצא. זה חמץ גמור, זה חמץ שלו. הוא לא יכול להפקיר. הלך איפה שהם נמצאים שם, המושב הזקנים שלהם, צעק בשפה שלהם, בפולנית. אני מכריז שכל היין שרף שנמצא פה, הפקר. מי שרוצה יכול לבוא ולשתות. אני מפקיר, לא צריך לשלם לי. והלך, עשה את זה וברח. הלך, עלה הזה, הלך לעיירה שלו. וכל הפסח, הוא יושב ככה רגוע, הוא לא סיפר לי, יש לו כלום. היא הייתה בעיירה שלה, עסוקה בהכנות לפסח, לא רצה לצער אותה. גם ככה אין לה ילדים. מה היא תצטער עוד? לא סיפר לה שום דבר. אחרי הפסח, הם עושים שם יום טוב שני של גלויות. אז זה עוד יום, שביעי של פסח, שמיני של פסח. כל שנה, אז מיד בצאת הפסח, היא מנקה את הכלים של הפסח, והוא מיד חוזר לבית המרזח, מסדר, עושה את כל העניינים של מיד אחר הפסח. היא רואה אותו, שהוא יושב שקט, ככה שלב, לא לחוץ. שואל, אפרים, מה קרה השנה? לא, בסדר, אני כבר הולך, אני השנה רציתי קצת ללכת קצת בנחת. טוב, הלך לשם,
למחרת הלך, לקח את הכרכרה, נוסע לשם, מגיע, אז הוא ראה מישהו בדרך, שני איכרים, אז הוא אומר להם, נו בטח, השנה היה לכם 8 ימים לשתות בלי הפסקה. אז הם אמרו לו, למה אתה צוחק עלינו? אמרו להם, למה? אמרתי, זה הפקר. אמרו לו, רק אתה הסתלקת, באו לשם שני כלבים, כאלה בולדוזרים, ענקיים, יושבים שם ליד הדלת. מי שמתקרב, עוד מעט הם קוראים אותו לגזרים. לא יכולנו לשתות מזה שום דבר. אומר, מה אתם אומרים? הוא התקרב לשם, השני הכלבים ראו אותו, התקרבו לידו, וברחו, נעלמו כלא היו. אמאללה. הוא לא ידע מה לעשות. ומה עושים עכשיו? מצד אחד, זה הפקר. מצד שני, אבל הם לא יכלו לשתות. טוב, הוא ככה חוקך בדעתו, מסתכל מאחורה, רואה את הגברת, אשתו, רוידה, לא ידע מה קרה, הגיע. הוא החליט, אני עובד בניסיון. זה לא נקרא הפקר. זה נקרא כאילו זה לא מופקר. הלך לחבית, פותח את הברז, וזה נשפך על הרצפה. אפרים, מה אתה עושה? מה, קרה לך, את משוגע? לא, זה לא הפקר. למה לא הפקר? סיפר לה דברים כהווייתם. סיפר לה את כל הסיפור. אומרת לו, לא יודעת. אני חושבת שזה הפקר. אתה הפקרת. בוא נלך לרב. היה שם המהר"ל צינט. המהר"ל צינט זה חיבר הרבה ספרים. תורת גיטין, יש לו טיב קידושין. הרבה ספרים יש לו על הש"ס, על ההלכה. טוב, בוא נלך לרב. הוא פוסק מובהק, פוסק מומחה. שאל אותו, מה שהוא יגיד קדוש. הלכו אליו, הרב עיין, אמר לו, תשמע, זה נקרא הפקר. כשאתה אמרת שזה מופקר, אמרת את זה לפני כולם, כן. הפקרת? שלום, זה שלך, אין מה לעשות. הפקר. אומרת לו, אתה שומע? הרב אמר, זה הפקר, זהו, מותר לך. מה אתה רוצה שאנחנו נהיה עניים? שפך או לא שפך? לא, אמר, הרב אמר, אסור לשפוך. ככה היא אומרת לו, רוידה הזאת, אשתו אומרת לו, אסור לך לשפוך. הרב אמר שזה הפקר. אתה הפקרת, זה בשלך עשית. הוא, ליבו היה נוקפו. עוד, לא מספיק. לא, בסדר, נכון, זה הפקר. אבל שם, זה לא נקרא הפקר, יושבים שם כלבים, לא נותנים לאף אחד להתקרב. אין הפקר, זה הפקר מדומה. צדיק זה. טוב, היא חזרה לבית, אמר, היא תחזור לבית, תלך לישון בשלום, ואני אעשה פה את מה שאני חושב. היא עזבה את המקום, והוא אמר, אני אתגבר על הניסיון, הקדוש ברוך הוא מנסה אותי. היא הלכה, הלך פתח את כל הברזים, שפך את כל החביות. היא חזרה למחרת, ראתה את זה, פרצה בבכי. מה עשית? ילדים אין להם, עכשיו גם פרנסה אין, עליה ילכו לנה. כשהם ראו ככה, הלכו למהר"ל צינט. אז אמר להם, בזכות זה אני מבטיח לך, שנה הבאה יהיה לך בן. כראי מבוגרים, שנה הבאה יהיה לך בן. ובאמת, שנה אחרי זה היה להם בן, שמאז שכחתי את השם שלו, אבל אחד מגדולי החסידות, העיר, הרבה הלכו לאורו. גאון גדול. אבל זה בגלל הניסיון הזה. זה הכומר המושחת הזה, אבל זה בגלל הניסיון הזה שהם עמדו בניסיון. זה ניסיון קשה, אבל עמדו בניסיון.